שלום לכולם, שמי ליאון גנדלין. פעם ראשונה שאני עושה סרטון מהסוג הזה, זה קצת מוזר לי, אבל צריך להתמודד עם זה פשוט. בכל אופן, אני בן 33, אני גר בכפר מעש, עם אשתי ושני ילדיי. בתקופה האחרונה עושה איזושהי הסבת קריירה, מ-2010 כבר עזבתי את עולם האדריכלות. נכנסתי לתחום של רפואה משלימה, ומאז אני פחות או יותר ככה מתגלגל מעבודה לעבודה, כי אני למדתי פחות או יותר מאז. זהו, מה אני יכול לספר על עצמי? מגלה את העולם מחדש מאז שעשיתי את ההסבה. עזבנו את העיר, אנחנו כבר כמה שנים גרים בכפר, כזה או אחר, כל פעם עברנו למושב אחר, כרגע אנחנו במושב מעש. זה בסוג של שינוי בחיים. לאחרונה גיליתי את כל נושא ההדרכות של הילדים. אשתי פתחה חוג של הדרכה של חיות בגני ילדים, ומאז אני גם התחלתי לפזול לכיוון. מכיוון שיש לי רקע קצת בהדרכות וילדים אני אוהב, אז החלטתי להיכנס לתחום הזה. זהו בגדול. תודה.